זה שכפים מהפסיפיק, אנחנו צריכים שכפים מהאטלנטיק. אתה מביא את זה לרמה מסוימת, אבל לא מעבר לזה, כי אתה לא צריך את זה. הצעה תימני שאני מזהה פה על הרצפה. לקבל ביקורת כמו שריר. צריך לאמן את זה ולהסתכל על זה ולהתרגל לזה. פה יהיה נהר ופה יהיה נהר, ועכשיו מים יהיו כאלה. בוא נפצל את הים. דביר לביא. הדבר הזה הוא בעצם כאילו אסופה של אלמנטים בסופו של דבר. זאת אומרת, אני כן אוהב את העובדה שדביר הוא לקח תמונה ועשה סוג של day for night והוא הוסיף את האש הזאת. בעצם זה פשוט אלמנט על אלמנט על אלמנט על אלמנט, זה קומפט פרופר. המון לא, קצת יותר מדי, אפילו הייתי אומר. פה למטה, הייתי מצפה לראות את הדבר הזה משפיע גם על הרצפה. על הרצפה בצורה כזו או אחרת. עד איפה זה משפיע ואיך. הדבר הזה מהיר כביכול עד לכאן ממש, שבפועל מה שהייתי מצפה זה שיהיה המון המון אור באזור הזה, ואז ככל שזה מתרחק, זה יהיה כאילו פחות ופחות ופחות. כרגע יש פה פסוק, מישהו פשוט עשה מסכה עם קצת בלר על אזור שלם. גם פה, גם על כל התאורה הנוספת הזו שיש פה, הייתי מריץ איזה פרקטל נויז מעל הכל כדי לשבור את זה קצת, להריץ ביקורות מהסוג הזה, זה מסוג הדברים שאנחנו כאילו כאנשים שעובדים בתעשייה עוברים כל יום. אני מרנדר משהו ואני מקבל ביקורת על הדבר הזה, ואז אני מסדר את מה שאני רוצה, ואני מקבל ביקורת למחרת שוב. נכון. וכן הלאה וכן הלאה. אז זה משהו שכדאי להתרגל עליו אם רוצים לעבוד בתחום. לגמרי. ואף פעם לא לקחת את הביקורות האלה בקטע של אומרים שאני לא יודע מה אני עושה. אנחנו כולנו לא יודעים מה אנחנו עושים, ואנחנו לומדים לאט לאט. גם כשאנחנו עובדים בזה, אנחנו עדיין לומדים כל הזמן. אני מעל 13-14 שנים שאני עושה את השטויות האלה, אני כל הזמן לומד. כשעושים חילוקי, אז עוברים בין הפלייט המקורי לבין הקי שחתכת, הנה, אפשר ממש לראות שנאכל פה פנימה. אנחנו לא רואים את כל מה שיש בפלייט המקורי. גם השיער, אנחנו מעבדים המון מהשיער. עכשיו שוב, לא שזה, הדבר הזה עצמו הוא כבר משהו שנחתך, אפשר ממש לראות כאן, רואים פה את הקווים השחורים האלה, זה כבר עבר קי אחד. כן. אז בעצם עושים פה פעמיים קי. וזה סתם מעבד מאיכות, אבל שוב, יכול להיות שהוא לא יכול היה להשיג את הדבר הזה באיכות. זהו, לדעתי זה סוג של תרגילים שלא הייתה לו ברירה, וזה משהו... כנראה. כי הייתי מצפה בשוט כזה, זה שתהיה זליגה של אור ממש עליו באזורים האלה, זאת אומרת, סוג של לייטלאפים. לאנשים שתהיה לשים לייטלאפ על הכל, זאת אומרת שהם פשוט זורקים לייטלאפ מעל הכל, זה כאילו קצת עוזר להטמיע את זה. הדרך הנכונה יותר לעשות את זה, זה להדגיש את הלייטלאפ הזה באזורים שיש להם יותר מקור אור, זאת אומרת, פה יהיה, באזור הזה יהיה הרבה יותר לייטלאפ מאשר פה הייתי מצפה להרבה פחות ממנו. הוא כן צבע את הפלייט כדי להתאים אותו לסביבה עצמה, ושוב, בגדול, זה עובד. אור בצל. יש לנו מקור אור שנמצא באמצע פה, ושוב, משדר אומני לכל הכיוונים, נכון? זה אומר והוא לא משדר בצורה שקופה, הוא גם משדר, זה הרי כדור. הוא גם משדר למעלה, זה אומר שהוא פוגע בדברים האלה. זה אומר שהוא מקריא על הקירות האלה, והקירות האלה כרגע הם הפוכים מבחינת הצל שלהם. זאת אומרת, אם המקור אור הוא פה, באמצע, והאור פוגע פה, אז החלק הזה צריך להיות יותר מואר מהחלק הזה. סוג של מגע בין הרצפה לבין העמודים, או מה שלא יהיה, חייב להיות קצת יותר הומוגני, כי כרגע זה מרגיש טיפה חדות. איך היית פותר את העניין של האחדות הנורא מורגשת בין השריפה פה לרצפה? קודם כל, אנחנו חוזרים לרפרנסים. אם יש לך אש שבוערת על בטון, מה קורה שם? למה היא בוערת? האם יש פה איזושהי זליגה של איזשהו נפט שגרמה לזה, ואז מסביב יש לך פה כאילו שריפה של משהו נגיד שחור, רצפה שהיא קצת יותר חרוכה,
אתה מספר סיפור ויזואלי, אבל בשביל לספר סיפור ויזואלי אתה צריך להבין מה אתה מנסה להגיד. כאילו אם אתה סתם זורק אלמנט, כאילו סתם שם אלמנט בשביל, אתה יודע, לשים אלמנט, זה נחמד, אבל אני תמיד הייתי שואל, אתה יודע, להסביר למה זה שם. לגמרי. זה לא אומר שום דבר על האמנים, זה לא אומר אם האומן הוא טוב או האומן פחות טוב, זה רק אומר נטו על השוט. אני חושב שההפך, זה אומר עליהם שהם אמיצים אפילו, שהם הסכימו לשלוח ולחשוף את העבודות שלהם. זה משהו שאני נתקל בו הרבה בפחד הזה מלשתף דברים, הרבה ברשתות. אני לא יודע למה זה קורה, לדעתי מי שבמקצוע הזה, זה כל הקטע, זה לשתף דברים. אני אומרת, זה גם כלי שישרת אותם, בייחוד אם זה אנשים שנכנסים לתוך הקריירה הזאת והם כבר בפוזיציה לשתף את העבודות שלהם ולשמוע וללמוד וכבר לפתח, לקבל ביקורת זה כמו שריר. צריך לאמן את זה ולהסתגל את זה ולהתרגל את זה. ואם הם כבר בתחילת הדרך שמים את זה בכזה פורום ופותחים את האוזניים ואומרים מה אני יכול לשבר, זה ישרת אותם וזה יהפוך אותם לאמנים טובים יותר בקצב הרבה יותר מהיר. בן אדם שמגיע לסטודיו, וזה לא משנה אם זה ג'וניור או סיניור או סופרוויזר, ששם את האגו בצד ויושב ומקבל ביקורת, פותח את האוזניים ואומר, אוקיי, בוא נעבוד על זה, לא טוב, תגידי מה לא טוב, יאללה בוא נשפר. זה בן אדם שנעים לעבוד איתו וירצו להשאיר אותו בסטודיו יותר. נבל פייג', אם אני רוצה name dropping, נבל פייג' אחד מאמני הזיברש, מאמני הקונספט, באמת, בשורה הראשונה של כל הפקות הסרטים, היה האמן הראשי שעבד על היצורים למשל באבטאר, יש לו ניסיון של עשרות שנים, מורה מדהים, ושאלתי אותו, תגידי, אתה אי פעם כאילו מגיע לסיטואציה שאתה אומר כאילו, that's it, I made it, והוא אמר, זה לא יקרה לי, זה לא קורה לי, זה לא קורה לאף אחד, אנחנו תמיד מסתכלים על עבודות טובות יותר משלנו, ויש לנו את הכבד שזה בבטן שאומר, למה אני לא עשיתי משהו כזה טוב? מה שעוזר למכור את האפקטים של האש דווקא זה שעושים איזשהו מין הייז כזה באוויר. היט הייז, זה מה שקורה כשאתה נוסע ביום חם על כביש נורא ארוך, ומה שקורה כאילו ממש באופק, זה כן, זה גם משהו שבאתי להגיד בשלב יותר מאוחר, אבל כן, זה גם נורא עוזר. אתה סתם אומר את זה כי אני אמרתי. כן, מה שנחמד, דרך אגב, להיות אמן היום בניגוד לפני 20 שנה, או 10 שנים אפילו, זה שהיום ליטרלי אפשר למצוא רפרנסים להכל. בסרט של מארוול שולחים רפרנסים ביוטיוב, דברים שהם רוצים שזה יראה ככה, זה יראה ככה. עוד דרך לבדוק את עצמך כשאתה עשית איזושהי עבודה, זה לעצור רגע ולשאול אם חבר היה שולח לך את זה בתור צילום, והיה אומר, אחי, מה אתה אומר על הצילום הזה? האם היית מאמין לו שזה צילום? או שהיית אומר רגע, אבל זה לא צילום. זה אחלה טיפ. טוב, נראה לי שאפשר ללכת הביתה. זה ריל יפהפה, באמת יפהפה, ברמה מאוד גבוהה, מאוד מרשימה. יש פה המון אלמנטים מדיסציפלינות שונות שעובדים מאוד יפה ביחד. זה דבר ראשון, נוריד מהפרק, זה יופי של ריל. ועכשיו ניגש להעניק לי התאורה של השלט הזה. במציאות, בייחוד בכזה עולם פוסט-אפוקליפטי, הפלסטיק שמרכיב את המנורות היה מתפלא בצורה שונה על כל אות. אז לא כולם מתפלאים בצורה אחידה, אז נגיד אחד היה מקבל לבן ויותר קטנטן, ממש בנגיעה קטנה. אחד היה יותר כהה. אחת המנורות בתוכו, זה מופלא שכל המנורות שרדו בתוך השלט. זו אולי אחת מהרכבת, אולי אחת בעוצמה יותר נמוכה. ואפשר לראות את זה נגיד גם בצמחייה, הוא מייצר סקייטרים של צמחייה מאוד יפים ששוברים את האדמה ונותנים באמת מראה מאוד טבעי כזה, אבל הטקסטורות בתוך הצמחייה עצמה הן דומות מעט. הייתי צריכה לראות וריאציה, נגיד יש צבעים בצבע פה צהוב או ירוק, הייתי צריכה לראות גם יותר וריאציה בתוך הצהוב והירוק. שוב,
בצורה עדינה. אני מנסה להבין מאיפה זה הגיע היום. מתחת לדיינר יש שם אור תאורה ידית, אני חושבת שיש פה עניין של סקייל. אני חושבת שהסקייל פה הוא מוזר, זה כאילו מיניאטורי, ואז ההשתקות כאילו נראית מאוד קרובה. יש עוד משהו אולי קטן שקצת צורם לי, זה האחידות של הספקולר של הטקסטורה הזאת. שטוח מדי, נגיד פה רואים את זה, אין יותר... אלא אם כן זה הכל מים, אלא אם כן זה פשוט still water. גם יש מים, יש איזה סוג של, כאילו סוג של שבירה מסוימת, כאילו זה אף פעם לא, כאילו לא פלטה בצורה כזאת. אנחנו באמת ניטפיקינג, כאילו זה לחלוטין, הוא אומן, כאילו אומן בפני עצמו, הוא אומן ברמה שהוא יכול לעמוד בכל סטודיו, אין כאילו... לגמרי. הוא לחלוטין עכשיו הוא ניגש לדינק או ל-DC או לפריימסטור בכל מקום. כן, או לערוץ שלי של דאק אדמי גם, אני יכול להסיק אותו אם אני רוצה. גם מבחינת קומפוזיציה זה לחלוטין עובד, כי אתה יודע, תסתכל על זה, כאילו יש לך את האלמנט המרכזי, שזה כאילו בגדול עתיד, כן, ואז זה מוביל אותך לדברים האלה. ויש לך מספיק כאילו משקל פה שנאזן את המשקל פה. יש משהו מאוד אלגנטי בכל הסצנות האלה. יש פה הרבה איפוק והרבה הבנה של ליצור סצנה והרגשה בצורה שהיא מאוד layered, שהיא מאוד נבנית והיא לא too much. ושוב, זה יוצר איזושהי תחושה מאוד אחידה במהלך הריל, כי זה לא משהו חד פעמי. רואים את זה בכל סצנה שיש איזשהו שקט כזה, ואיזון מאוד יפה בין אלמנטים שונים של הסצנה, שאף אחד לא גונב את הפוקוס יותר מדי, וכולם מצליחים להרגיש מאוד בנוח אחד עם השני. ויטלי לחלוטין יודע מה הוא עושה, כאילו הוא מבין היטב מה הוא עושה. מה שכן, אבל היחס של, נגיד, של הדפס אופי פה, זה לא מרגיש לי פוטו-ריאליסטי. כאילו צילם מיניאטורה קצת, כי מרגיש כאילו הדפס אופי פה לא מתיישב כל כך טוב, וגם באופן דבר נוסף. קצת יותר מדי משחק של קרומטיק אבריישן שיש פה על הרבה מהעמדות האלה. קרומטיק אבריישן זה בפועל מה שזה, זה כשהעדשה היא לא מושלמת ואז האור בדפנות מתפזר בצורה שהיא לא שווה. ואז בעצם יוצא שיש לפעמים אג'ים כחולים, אג'ים אדומים, זה משתנה. עכשיו, זה משהו שקורה באמת. הבעיה היא שאנשים נוטים להשתמש בפלאגין הזה המון, כי זה נותן פתאום, זה נותן איזה לוק אמיתי יותר כל הנבואות, ולפי דעתי צריך לעשות שימוש הרבה יותר, very sparse, כאילו ממש בקטנה. להבין איזה עדשה אתה משתמש, כי לכל עדשה אבריישן אחר, ולכל לנס דיסטורשן יש קרומטיק אבריישן אחר. ראיתי את זה בעיקר, רואים את זה פה ממש טוב. זה היה גם פרויקט שעושה בהודיני, שזה גם לפי דעתי כל הכבוד על זה, כי זה לא תוכנה שקל להתעסק איתה. זה מייצר איזושהי חדות שלפעמים נראית שכמו שאתה אומר, משתמשים בטיפונת יותר מדי, זה הופך את זה ללא מציאותי. האופן שבו הוא משחק כאילו ממש תנועה של בן אדם שעולה, אז זה משהו שהוא פנטסטי. אולי הייתי דווקא באזורים פה מאחורה, הייתי עושה את זה קצת ליפט, טיפה יותר. הרבה פעמים אנחנו רואים בסביבות נטייה להוסיף המון דברים. וכשאנחנו מסתכלים על הסביבה, בדרך כלל אנחנו יודעים לפרק את האלמנטים לגדול, בינוני, קטן. והרבה פעמים בסביבות אנשים נוטים לזרוק המון פרטים קטנים, מה שנקרא eye candy, מה שתופס לנו את העין. אנחנו אומרים, איזה רנדר יפה, תראו את כל הפרטים. והוא עשה לנו שימוש מאוד מושכל ומאוד חכם בשלט כדי לייצר אזורים של שקט. שהעין שלי לא מסתכלת על כל מילה בתמונה, אלא היא מרגישה מאוד נוח בין אזורים שיש הרבה פרטים, כמו העלים הקטנים האלה, ויש אזורים שהם יותר רגועים ונותנים לי מנוחה לעין, ויש פה איזון מאוד יפה בין החלקים שונים. אפשר לשים פה וודקה ולעשות פרסומת לוודקה. רואים מאוד יפה שהוא עבד עם רפרנסים, בדיוק ליד איפה שסימנת יש את הגבעולים שיוצאים מהשלט, והנה לדוגמה מה שאתה אומר לעבוד עם רפרנס, שמסביב לכל גבעול כזה נוצר מעין שקע בשלט.
זה בדיוק הדוגמה לזה שזה נראה טוב בדיוק כי הוא חקר את זה, להוסיף את הטאץ' הזה שגורם לזה להיראות יותר אמין. כן, זאת העבודה אגב שגם אנחנו דיברנו איתו עליה, כאילו על האזור הזה דיברנו איתו. ובכלל זה גם תהליך מטורף, כאילו עשה את זה בסאבסטנס, את כל הטקסטורות. שזה כאילו ממש די פרוצדורלי, זה נראה מצוין. זה תלת בזיברה שעד כמה שאני זוכר, וקצת סקטר, ועל זה יושב טקסטור פרוצדורלי של סאבסטנס. ממש חסר לי איזה אלומת אור כזאת פה, עם אבק פה שאף באמצע, לא יודע למה. אני מכירה את הקונספט, וזה לא מופיע בקונספט, הוא היה מאוד מאוד נאמן. זהו, עכשיו, אגב, אם כבר מדברים על לעבוד עם רפרנסים, אני זוכר את העבודה הזאת, כי בשלב הזה אנחנו בדיוק הכרנו, שזה כשאני עוד קומפוזיטור בשם עודד גרנות, איש ותיק בתחום, העברנו איזושהי הרצאה ב-IAC, מכללה הישראלית לאנימציה, וזו הייתה העבודה שביטלי הציג שם, ואז אני אמרתי, משהו מוזר פה עם הקלידים, ואז אמרתי שצריך לספור את הקלידים, אין פה 88 קלידים, ובתור מישהו שכאילו אני בתור מישהו שלמד בסרטר או מנגן, אז אני אמרתי כאילו זה צורם לי, אני יודע שצריכים להיות פה 88 קלידים ואין. וזה נגיד מה שצריך לעבוד עם רפרנס, כאילו. זה מסוג העברות שאחרי זה יכתבו, אתה יודע, בסרט, בטריילר, בקומנט, אני אנגן בסרטר ואין 88 קלידים. פייל. אבל זה חשוב. אבל אתה צודק. גם ברדיאטור יש אחד פחות כזה. סתם. האמנתם לזה, נכון? כמות ההערות שאנחנו מקבלים בעבודה, לפעמים זה הערות שאתה יודע, אתה אומר לעצמך, כאילו, מה? יש את ההערה מאוד מאוד מוכרת שכאילו, זה היה לפני זמני, אבל זה היה, אני חושב שזה היה בטיטניק, שהיה את השוט המאוד מוכר הזה של טיטניק מפליגה ויש חפים שעפים לצד הטיטניק. ואני זוכר שג'יימס קמרון, כאילו זה הסיפור שג'יימס קמרון מסתכל על זה ואומר משהו לא בסדר עם השכפים האלה, ואנחנו מדברים לך כאילו שכפים בגודל של פיקסל, כן? אבל משהו לא בסדר איתם. ואז כזה האומנים אומרים, כאילו מה, זה שכפים? כאילו ואין שכפים? כאילו קנה מידה נכון? לא, אני יודע מה לא בסדר איתם. זה שכפים מהפסיפיק, אנחנו צריכים שכפים מהאטלנטיק. אני מרחם על פיינטרים שהיו צריכים לעבוד עם ג'יימס קמרון, בגלל שג'יימס קמרון הוא פיינטר מדהים, מטורף, הוא אומן מדהים, וזה בגלל זה גם להיות מהפיינטר, לעבוד איתו על פרויקטים, זה כאילו אתה צריך להיות מאוד מאוד אמיץ. אם ראיתם פעם סרט שנקרא Escape from New York או Escape from LA, אז כל זה היה עם קורט ראסל? עם קורט ראסל, כן. אז כל הציורים שם זה ציורים שלו. אתה יודע, נצחק מאוד הסרטון הזה שהוא הופך להישלג. כן. אבל זה אי אפשר שלא נצחק. לגמרי, זה בדיוק מה שבאתי להגיד, שבחרתי בזה דווקא כי אני מאוד אוהב שאנשים מכניסים הומור. למרות שציפיתי שהוא יגיע לאיש שלג וייתן לו זה בעיטה ויפרק אותו לחתיכות. גם ציפיתי שהוא ידחוף אותו אחורה. כן, אתה כאילו מאוד עדין פתאום עם הדבר הזה, תן איזה משהו כזה לפוצץ את השוט. אני חייב להגיד גם שאני קצת מרגיש שהוא מושפע מזאק קינג. כן, הוא עושה המון צלמים עריכה אגב, הוא פשוט עורך ממש טוב. אז נתחיל פה מההצעה התימני שאני מזהה פה על הרצפה. אוקיי, כל הדבר הזה, זאת אומרת, אני לא מבין למה הוא צריך להחליק, האמת היא שאני הייתי משאיר אותו סטטי, בכלל בלי הריקוד הזה של הרגל. וגם הטרקינג, כאילו, זה שהוא קצת כזה סלייד על הרצפה בזמן שהוא קופץ. כן, ויש פה עוד משהו מוזר, המעבר שלו בין הקרקע לבין החומה הזאת, ואז לאי שלג, אני חושב שהוא היה צריך לטפל בזה קצת עם אפטר, אולי עם איזה ראפ כזה שמעוות את הדבר, ואולי שהוא יעשה איזשהו אנטיסיפיישן קטן לכדור, ואז קצת היה מוכר את זה יותר טוב. יפה שאתה אומר את זה ריאקשן ואנטיסיפיישן, כי שוב, אנחנו מדברים על לספר סיפור. איך הוא בדיוק הופך לכדור שלג הזה? זאת אומרת, מה הפעולה הפיזית שקורית? מורף זה קסם, אבל מורף זה לא פעולה פיזית שקורית בעקבות פגיעה של כדור שלג קטן. כאילו, הוא זורק את זה מהר, ואז כאילו, הוא כאילו סוג של זז כזה בצורה מאוד מאוד אחידה על פליין Z, פשוט כאילו עושה כזה, יכול להיות נחמד בצורה, אם הוא עושה כאילו איזשהו וידאו שהוא קומי, כאילו קצת כזה מתנדנד לשם ואז חוזר בחזרה, ריאקשן.
הדברים האלה, כאילו זה כאילו זה קלונינג מאוד מאוד מהיר, כאילו. והוא לא לוקח בחשבון את העובדה שיש שאמור להיות קצת פרלקס בין איך שהחומה הזאת זזה לבין איך שהדברים פה מאחורה זזים, וזה לא כאילו פאץ' אחד. כאילו שוב, זה לא פרלקס מטורף, זה לא משהו שזה, אבל זה צריך לעשות בצורה קצת שונה. באופן כללי, שוב, זה משהו שהוא נורא חביב, אבל כאילו זה לא מרגיש שהשקיעו פה המון זמן. זה היה יותר כזה, זה מרגיש לי כמו עבודה של כמה שעות. אני לא חושב שהדבר הזה היה אמור להיות משהו סופר מקצועי, סופר מושלם. אני צוחק כי פעם, אריאל, הראיתי לך את הסרטון שלי של ריק ומורטי, ואז אמרת לי, זה טוב למה שזה. זה טוב. אבל זה גם נכון, כל דבר הוא טוב למה שזה, כן? כאילו, אתה יודע, מדברים על סרט הוליוודי, אז מה שזה שהם מדברים עליו הוא בעל דרישות הרבה יותר גבוהות. גם פרסומות שהם כאילו כביכול משהו שהוא נורא מושקע, הם טובים למה שהם. אתה מביא את זה לרמה מסוימת, אבל לא מעבר לזה, כי אתה לא צריך את זה. הפקות אנימציה זה אותו דבר, הסטייל של ההפקה זה לאו דווקא קצה גבול היכולת של האמנים. יש סטייל מסוים ורמת פוליגונים מסוימת ורמת פירוט מסוימת, ולשם אתה מגיע. זה שהגעת לשם זה לא אומר שאתה לא יכול יותר, זה פשוט הרמה שהם ביקשו. לגמרי, ואני חייב להגיד שאני ממש מעריך שוב פעם אנשים שמייצרים איזשהו סיפור, גם אם הוא לא כזה טוב, אבל לפחות יש פה ניסיון לסיפור סביב האפקטים, שהרבה פעמים אנשים עושים אפקט לשם האפקט. קובי, אתה אמרת את זה קודם. אני זוכר שפעם פשוט באתי סוג של מרצה אורח באחד מבתי הספר, והיה שם איזשהו סטודנט שלמד קומפוזיטינג, ואני שאלתי אותו, כאילו, מה המטרה של השוט שלך, ואז הוא אמר, לא, אתה יודע, אני רוצה, לזרוק כמה אלמנטים ולקמפס אותם. זאת לא אמורה להיות המטרה שלך, חבר, כאילו, המטרה שלך צריכה לספר סיפור. יש לי סברה שכשאמני אפקטים יש להם God complex, כי הם כל הזמן רוצים make it rain, blow shit up, הם מאוד נהנים מהשליטה הזאת בעולם ובכוחות הטבע. פה יהיה נהר ופה יהיה נהר, ועכשיו יהיו כאלה. לגמרי. בוא נפצל את הים. כן. זה קצת, זה הנקוק. כן, אז שוב, הסרטונים האלה, לא תמיד אכפת לי שיש להם בעיות של אפקטים, כי הם מעלים לי חיוך תמיד, אני לא יודע למה. לא, זה משעשע. הערת אנימציה דווקא, anticipation. זאת אומרת, אני לא מרגיש שהיא מתכוננת לקפיצה באיזושהי צורה, גם אם היא סופר הירוס עם כוחות מאוד מוזרים, אז אולי איזו תנועה של היד קצת הופכית לאן שהיא יפה. אתה רואה אותה רצה לכיוון הדבר הזה. אתה כאילו מצפה שהדבר הזה ישחק איזשהו תפקיד. היא קופצת כאילו לפני זה, לא ברור לי כזה למה הוא נמצא שם, והספציפית אנטיסיפיישן היא כאילו לא לוקחת שום תנופה. זה כמעט יש הרגשה שהוא אמר לה תקפצי מהגזע העץ הזה או מה שזה לא יהיה שם, מהחבית הזאת, ומשהו בקונטקט שלה עם החבית לא עבד לו טוב, אז הוא החליט לקחת את הצעד לפני ואותו להפוך לקפיצה. עוד משהו מבחינת הפיזיקה, זאת בערך הנקודה איפה שאני מניח היא הייתה אמורה לנחות. היא נוחתת שם. היא עושה בסוף כזה. היא עושה כזה שיפט לשם. זה גם משהו שצריך כאילו זה המלצה של אנימטורים, כאילו תמיד watch your arcs. מה שכן, אני חייבת להגיד שהפתיח והסגיר, האינטראקציה שלה איתו, בעיניי מוכרת בסרטון, כי זה משהו שבאמת מי שהייתה עושה, כאילו קלטת את זה, זה יצא טוב. אני סך הכל ספציפית, אם נגיד עם הריפל אפקט פה, הוא לא כזה מפריע, דווקא לסך הכל איכשהו עובד. הדבר היחיד שאולי יכל לתרום לזה, אם היו פה קצת פרטיקלס, כאילו שיש פה חצץ. בדיוק. הצץ צריך לעוף לכל הצדדים, וזה גם לא מסובך לעשות מבחינת פרטיקלס, זה סך הכל אפקט שהוא... אולי הייתי מייצר איזושהי מסכה שהיא נגיד לא משפיעה פה ואז רק באזורים האלה, אז אולי זה קצת יותר מוכר את העדף הזה על הרצפה. כן, זה באמת גם לא רחוק, כאילו, זה עוד כמה טוויקים וזה יסיר איזה סרטון שיכול להיות לחלוטין נחמד. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לכם ממש תודה שבאתם. תודה שארגנת והזמנת אותנו. בשמחה, אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם צופים בנו עכשיו כדי שנוכל לעשות עוד כאלה. לייק וסאבסקרייב. כל מה שיש לי להגיד לכל מי שרואה את זה, שתשלחו עבודות, תלמדו כאילו מההערות האלה. אני, מכל הערה שאני מקבל בעבודה, אני לומד, אני עושה קומפוזיטור יותר טוב. פשוט ככה.
וגם תודה רבה לכל מי ששלח סרטונים והקשיב לביקורת. כל הכבוד. כן, זה לא מובן מאליו. כל הכבוד על האומץ. שבאמת כאילו הייתם אמיצים ושלחתם. ביי.